יש לי סיפור על עוד מדריך אחד מטורף כזה, מגיע לסניף פעולה עם כדור, זה הנוהל כן. חודש ארגון כבר כאן, מספר את זה לכל אחד, צפיות וריקודים, הופעות לילה כחול לבן. לא ראיתי את אמא כבר כמה ימים, בסניף כל הזמן זה ידוע. חודש ארגון מטורף לפנים, מורלים אוכל טעים בקבוע. לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר. משהו נדפק עם צוות השפף בתזמון הזה, כל היום ישנים רק לילות לבנים, שיגעון כזה. כל יום יש פעולה, הצחור עובר מיד ליד, הסיט עוד לא ירד ואף אחד פה לא שרד. רק אמא יודעת כבר איך זה מתיש, הסעות מהסניף אל הבית, וכששני חתולים פורצים אל הסניף ועכבר בורח בין הידיים. לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר. ותקשיבו לי טוב חניכים תותחים, היה פה חודש מקסים ורגוע, השנה רק התחילה, הכיף פה ממשיך, פעולה כרגיל כל שבוע. לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה סניף אחר, לא הייתי רוצה